חברים, כאן אריה טוקר מחברת סקסס, מה שלומכם? אני רוצה לתת לכם נתון מדהים, מחקר ענק שעשו באחד האוניברסיטאות הכי גדולות בארצות הברית. הוא אומר ש-63% מהאנשים שפונים אלינו, השאירו לנו את הליד שלהם, התקשרו אלינו לקבוע פגישה, אנשים שהיו כבר בפגישה אצלנו, במשך 3 החודשים הראשונים פשוט לא הקנו אצלנו. זה אומר שעשינו פרסום, עשינו שיווק, חילקנו פליירים, עשינו מודעות בעיתונים, עשינו פרסום בפייסבוק, עשינו קידום ממומן בגוגל, עשינו קידום אורגני בגוגל, אנשים כבר פנו אלינו, וב3 החודשים הראשונים מאז הפנייה שלהם הם פשוט לא הסגרו אצלנו. 63% כאלה. עוד 20% מהם, זאת אומרת בנוסף אליהם, לא יקנו אצלנו בשנה הראשונה. הם לא יקנו אצלנו בשנה הראשונה. זאת אומרת שזה משאיר לנו רק 17% מכלל האנשים שפונים אלינו, אלה שבסופו של דבר יסגרו, ומה שנקרא יסגרו על המקום. זה כל האמת וזו כל הסטטיסטיקה. וזה רק מראה לכם כמה חשוב לעשות פולו-אפים, כמה חשוב להמשיך בתקשורת עם הלקוח, כמה חשוב להמשיך לבנות ערך עם הלקוח, וכמה חשוב להתקשר עוד ועוד ועוד ועוד. זה לא רק להתקשר, זה יכול להיות ב-SMS'ים, זה יכול להיות במכתב אישי, זה יכול להיות באימייל, זה יכול להיות בביקור אישי, זה יכול להיות בהמון צורות שונות. אבל בסופו של דבר אנחנו חייבים לתקשר עם הלקוח ולא להיות נרקומנים של שיווק ולהביא עוד ועוד ועוד אנשים פנימה, כשאתם יודעים ש-83% מהאנשים האלה פשוט לא יקנו אצלכם דבר. 63% לא ב3 החודשים הראשונים, ו-20% נוספים לא בשנה הראשונה. חברים, שם הכסף, על הרצפה, בפולו-אפים. תעשו את זה. אוהב אתכם. ביי ביי.